בחזרה לשלום הפנימי שאליו אנחנו הרי רוצים להגיע, כשאנחנו נגרום לעצמנו שכל חלק בנפש שלנו יהיה במקומו, יש בינינו שלום, יש בתוכנו שלום פנימי. ברור, נכון? בעלי המוסר הגדירו את המושג שנקרא מנוחת הנפש. ואצל בעלי המוסר מנוחת הנפש זה שם דבר, זה מושג בפני עצמו, וזה דבר בו הם ממקדים את מרכז העבודה, מנוחת הנפש. הספתי חיים, הרב חיים פרידלנדר, כתב על זה מאמר שלם או קבוצת מאמרים, ובספר ספתי חיים שלו, אחד הספרים, והוא מדבר שמה על מנוחת הנפש. במנוחת הנפש הוא אומר, המרכז של מנוחת הנפש יש לה הרבה צדדים בהגדרה. הדבר הראשון זה חוסר בהילות, כלומר כשבן אדם לא מבוהל וכל דבר עובר מדבר לדבר וקופץ מעניין לעניין. והדבר השני, הגדרה נוספת שהיא מאוד מאוד מדויקת ונכונה, שהוא מביא אותה שמה, זה שכל כוח נמצא במקומו, מה שדיברנו עכשיו, השלום הפנימי, בסדר? אז זה מנוחת הנפש, זה שלום פנימי, והיום אנחנו נבין איך זה קשור גם לנושא של מטרות ושל יעדים.